היי, שלום לכולם, כאן רחל אגוזי, מציגה לכם מצגת מספר 8. רציתי להראות לכם מה אפשר לעשות אם יש לכם איזשהו ציור שאתם לא יודעים מה לעשות איתו. אתם רוצים להמשיך הלאה ולא רוצים לאבד את הקנבס, רוצים להמשיך לעבוד עליו. אני מאוד אוהבת את זה, משום שיש לי המון טקסטורות מתחת וזה חגיגה בשבילי. יש כמה כלים שאתם יכולים לעבוד איתם. זה מין מגב כזה קטן, כמו, הוא נראה כמו מברשת, מאוד מאוד אוהבת אותו, הוא נהדר, כיף לעבוד איתו. ויש את המגב הגדול יותר, זה לעבודות יותר גדולות. יש גם את הגלגלת הזאת שאפשר איתה לגלגל את החומר. מה שאני רוצה לעשות כרגע זה פשוט לקסות את זה עם ג'סו, אולי להשאיר חלק מהצבעים, אני לא יודעת. אני תמיד עובדת מאוד ספונטנית. ונראה מה שיקרה פה. ויהיה כיף, יהיה חגיגה. אז תהיו איתי. נתחיל עם זה ונראה מה קורה. פשוט כיף לשחק, נכון? בואו נראה איך זה עם הגלגלת. עושה גם כן טקסטורות, ואנחנו לא רוצים הרבה טקסטורות כי כבר יש מלא, אז נעשה את זה עם המגב. טוב, לעשות את זה כולם יכולים לעשות, לא צריך להראות את הכל, אבל יכול להיות שתוך כדי אני רוצה להטיז קצת אלכוהול כדי לראות את הצבע מתחת כשזה עדיין רטוב, או מים. תראו איזה כיף. יותר מדי חומר. כן, אני עכשיו מוציאה. אני אוהבת את מה שקורה מתחת. אני אתן לזה להתייבש ואנחנו נמשיך הלאה.